זהו השרביטן הריסני. הערבה זה, והנגב זה בית הגידול הטבעי שלו. הצלחנו כאן במופ, הערבה התיכונה והצפונית, להוכיח את הפעילות האנטי-סרטנית שלו על תאי לימפומה. השרביטן נודע לפני כמה שנים בזכות הפעילות האנטי-סרטנית שלו, שהגיעה מדיווחים מהשטח, מרופאים, מהרבה מקומות דווח שיש לו פעילות יעילה בטיפולים נגד סרטן, אבל במשך שנים לא הצלחנו להוכיח מה הפעילות האנטי-סרטנית שלו. בעזרת טכניקה של הכנה למיצוי מאוד מאוד ייחודית, הצלחנו לעשות מיצוי שמדגים חד משמעית את הפעילות האנטי-סרטנית שלו, ובמינונים מאוד נמוכים הצלחנו לחסל אחוזים מאוד גבוהים של תאי סרטן.